מה אנחנו יודעים על דיני טומאה וטהרה ומה הרמב״ם חשב עליהם בעקבות ספר חדש של הרב דוקטור יוחאי מקבילי, טהרה תודעה וחברה שמדבר על טומאה במשנה של הרמב״ם לפי מוות מין וצרעת, כן, הרעיונות האלה של מוות, מיניות ועבודה זרה. שלום לכולם, מי קוראים רועי יוזביץ', ובערוץ הזה אני מדבר על כל מיני דברים מרתקים, שיחות עם האנשים המגניבים ביותר בעולם. אם זו פעם ראשונה שלכם פה, שווה לכם להיכנס, לראות מה אני עושה, אולי לקחת חלק בערוץ הנפלא הזה. כנסו גם לטלגרם, יש לנו מפגשי עוקבים מדי פעם. אבל השיחה הזאת בגדול מיועדת לאותם מתי מעט שמתעסקים ומתעניינים בעולמות האלה של פרשת השבוע, אז ברוכים הבאים. השבוע פרשת תזריע מצורע, פרשות מאוד קשות, מאוד לכאורה לא רלוונטיות שמדברות על דברים שהם מאוד רחוקים מאיתנו, טומאה וטהרה. הבעיה היא שטומאה היא ככלל משהו שהאדם המודרני לא מבין, התרגומים, רוב התרגומים מתרגמים טומאה כ-unclean ואז קלין זה טהרה, אנקלין זה טומאה, ואז פתאום אנחנו רואים, רק רגע, זו אישה טמאה, אישה מלוכלכת, אז התשובה היא לא, יש הרבה אנשים שטוענים שהתורה בעצם מנסה להסביר לאנשים איך להיות נקיים, אבל היא לא יכולה להגיד איך להיות נקיים כי אין חיידקים, אז היא אומרת בואו תתלו ידיים. הדבר הזה הוא לא נכון מכמה אספקטים, קודם כל במקומות, בחפירות ארכיאולוגיות, ליד מקווה יש לנו בתי מרחץ, ההלכות של מקווה מכריחות את התובלת או את התובל להיות נקיים לפני אז זה דבר אחד. הדבר השני שהיחסי מין במסגרת אה, דם זה לא דבר שהתורה אה, אוסרת. זאת אומרת ניתן לקיים יחסי מין גם כשיש דם לאישה צריך לדעת מאיפה הדם הזה מגיע. זאת אומרת זה משהו שהוא יותר... אה, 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 זה משהו שהוא אחר, הוא לא אה, נקי, מול, אה, נקי מול מלוכלך. אז זה דבר אחד. מה הרמב״ם חושב על זה? אז מה שמטבילי עושה פה זה באמת עבודה מדהימה, הוא גם מביא את הרעיונות של החוקרים, כן? חוק, חוקרי העולם לגבי הנושא הזה של טומאה וטהרה, זאת אומרת איך טומאה וטהרה נתפסת מבחינה אנתרופולוגית בתרבויות קודמות ואיך היא נתפסת ביהדות, הוא מביא סיפור מגניב מאוד של חוקרת רצינית מאוד אנתרופולוגית חשובה מאוד בשם מרי דגלס, שבעצם ראתה, כן? את הטומאה את התומאה היהודית כאותה, שייכת לאותו זן של התומאה הפגאנית שעניינה ריחוק, כן? ובעצם אחרי שהסבירו לה שהתזה שלה לא נכונה, אז היא כתבה ספר מחדש על התומאה היהודית בספר ויקרא, שהיא שונה קונספטואלית, כן? מהרעיון של התומאה בעמים הפרימיטיביים. אז אני רוצה לתת כמה נקודות מתוך הספר, כן? אי אפשר לתת, זה, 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 זה ממש אפילו רק אקספוזיציה, אולי נעשה על זה שיחה. אבל דבר אחד שאומר uh, מקבילי בהקשרים הללו זה שטומאה זה טומאה וטהרה אלה מצבים הכרתיים, כן? נומינליים ולא מצבים ריאליים. הטומאה זה לא משהו פיזי שקורה אלא משהו שאמור להשפיע על התודעה של האדם. הוא מביא פה ציטוט שאני uh, מאוד אוהב: טומאת נפשות שאין מחשבות האוון והדעות הרעות, כן? אז זאת אומרת זה הדבר המשמעותי. הדבר השני זה מה התפקיד כן, של ת... הטומאה והטהרה, הוא מציג פה כמה וכמה תפקידים ומדבר על הרמב״ם. הטעם הראשון ששמירת הטהרה מפתחת את מידות הנפש כדי להגיע לנבואה, שזה שיא מעמד האדם, כן, זאת אומרת להיות פרוש בסופו של דבר הרמב״ם ידבר על זה, שמי שנמצא בתוך, ה... בתוך העולם הזה יהיה קשה מאוד להגיע למדרגות רוחניות עד בלתי אפשרי, זה דבר אחד. הטעם השני שחוקי הטהרה יוצרים קבוצות כיתתיות, קבוצה כיתתית הפורשת הוא מתבדלת מימי הארץ שזה חברים או פרושים או להפך כן וחוקי הטהרה מאפשרים את אחדות העם בעלייה לרגל, בעלייה לרגל. זאת אומרת, אז טומאה בטהרה יש לנו את האלה שמקפידים על טומאה, יש כאלה שלא מקפידים, עם הארץ, כן? האם הוא אתה אוכל בטהרה או לא אוכל בטהרה? חוקי הטהרה בעצם מאפשרים לכולם להיות ביחד. והטעם השלישי הוא למעט את הגישה למקדש כדי לגרוב להשגבתו, שהרי הכניסה למקדש מתאפשרת רק לטהור, וחוקי הטהרה הם מחמירים ביותר עד כדי שנדיר שאדם יהיה טהור לאכול קורבנות במקדש, אוקיי? זה מה שנקרא משהו שמייצר לך תודעה מתמדת. הדבר הנוסף שהוא אומר זה באמת החלוקה של הדברים האלה, של הטומאה והטרה, לשלוש קטגוריות שונות, שזה מוות, מין וצרעת. אז אני אקריא רק את הדברים הללו ונמשיך. טומאת המוות באה להרחיק מטקסים של פולחן המתים. גבורת מת היא מצווה, אבל המפגש עם המוות עלול לטלטל את האדם. הרב, דיברנו על זה שטולקין, המחבר של שר הטבעות, אמר שכל הפרמיסים של כל הספרים שנכתבו אי פעם אחת זה רק רעיון אחד, וזה המפגש עם המוות. ובעקבותיו הוא כנראה יחפש פשר לנשגב ולנסתר ולתכלית החיים. המוות באמת מטלטל אותנו עם זה שאנחנו לא נהיה פה לתמיד, ומה המשמעות של מה שאנחנו עושים. והאדם עלול להגיע עד כדי פולחני עבודה זרה כמו דרישה אל המתים. החלת הטומאה על מצב זה מונעת מן האדם להגיע למקדש ומסמנת לנטמע שהדרך לקרבת השם אינה דרך פולחני המוות. לכן יש להרחיק כל דבר שיש לו זיקה למוות ממתחם המקדש. אז זה דבר אחד שזה דבר מעניין. בהקשר הזה יש כאלה שאומרים שגם איסור בשר וחלב עניינו באמת העניין הזה של המוות. כן, הרי בשר זה המוות של הבהמה וחלב זה החיים, כן, והערבוב הזה, כמו שהרב זיני מפרש, הערבוב הזה, או כמו שהרמב״ם אומר, הערבוב הזה של המוות עם החיים, זה דבר שהעמים הקדמונים עשו, הפולחן הקדמוני, והיהדות אומרת לא, אל תערבב את המוות עם החיים, החיים זה משהו אחד, המוות זה משהו אחר. תומת המיניות באה להרחיק מתכסים של פולחני פריון ומין שנשאו במקדשים האליליים ולעצב תודעה שאף שהמין הוא כוח חיים עצום, זו אינה הדרך להתקרב לא למהותו של האדם ולא אל אלוהים. ונוכח זאת התורה מונעת כניסה למקדש גם על היולדת ועל הנידה ואף על זוג נשוי לאחר שקיימו את מצוות אישות והיא מטילה עליהם טומאה זמנית. כאן ראוי לציין כי למרות שהמקדש הוא מרחב של חוויות טקסיות של חושים כמו אסתטיקה מוקפדת, כמו כלי נגינה, כמו קטורת, הרי הוא נטול כל חשיפה מינית עקב הסכנה הרבה שיש בתשוקה סוחפת את כוח הדמיון שהייתה נפוצה בקרב נביאי השקר ובאמת כמו שראינו כתות גנוסטיות כן של נוצרים וגם במקדשים במזרח מכיוון שהמיניות היא כל כך בעייתית אז יש כתות שאמרו אוקיי אם הנוצרים אמרו שמה שאתה המעשים שלך לא מלכלכים אותך אז יש בהרבה מאוד כתות גנוסטיות נוצריות ובמזרח התנהלות מינית מופקרת בצורה בלתי רגילה טומאת הצרעת, שזו הטומאה שהיא באמת הכי קשה, כי לאף אחד אין צרעת, כן? מישל פוקו אה, ב בספר תולדות השיגרון בעידן התבונה מתחיל את הסיפור בזה שכבר בימי הביניים כבר לא היו עוד חולי צרעת. טומאת הצרעת באה להרחיק מתכסים של פולחני רפואת אליל. המחלה, הטומאה והטהרה נושאות אופי חברתי. טומאת הבגד והבית הן נסיעות, אבל צרעת האדם היא מחלה טבעית שיש לה ייחוד חמור. היא גורמת לחולה סבל חברתי קשה מנשוא, מפני שכולם נרתעים מן המרתה, מן המראה וגם חוששים שהמחלה מדבקת. ולכן, מרחיקים את החולה מן החברה. וכך היה עוד קודם לחוקי התורה. העולם האלילי הציע אשליית פתרון ברפואת לחש וקישוב שנשאו במקדשים הלליים. לעומת זאת, הכהן במקדש השם אינו מרפא את המחלה, אלא רק קובע את הטומאה לפי המחלה. ונפגש עם המצורע בסוף המחלה. הוא מכיל על המצורע טומאה שנועדה להרחיק אותו מניסיונות פולחגיים, מאגיים, רפואיים מלליים, ומעניק למצורע הגנה ממחשבה פסולה המתלווה למחלה ולהרחקה החברתית, שרק מרעה את מצבו של החולה. לפי חכמים, למחלה הזיקה ללשון הרע, והרמב״ם מחדד שמדובר בלשון הרע תיאולוגי כלפי שמיים. נראה שהנגוע מתאונן בפני כל שומע על סבלו וצערו, והוא עלול להגיע עד כדי טענות שהשם אינו מכיר את מצבו ואינו משגיח עליו. על רקע זה אפשר לנסות לשער את תפקידה של הטומאה שהוא עלום יותר מן הטומאות הקודמות. בשלילת רפואת אליל ובמפגשי פתיחה וסיום עם הכהן, מציעה התורה למצורע מבט מפוכח על פשר הסבל, בהתמודדות שיש בה גם אזהרה מן הכפירה בהשגחה. אז אלה באמת כמה נקודות קצרות, גם מתוך הספר טהרת תודעה וחברה של דוקטור יוחאי מקבילי, וגם לפרשת תזריע המצורע. ניפגש בפרשה הבאה. תודה רבה.